יאללה מכות. שבו שקרה. יש! מה? מי שולף את הפתק? אני, מה מי שולף? מכות, מכות. חבר'ה, בואו לפה אליי, בואו כולם, בואו. מחתו עליי, כל אחד ישמור קצת על הזה ו... חבר'ה. רק מספר אחד יפה? אני צריך לפה את הילד או הילדה הכי קטנים בקהל. פה. רגע, בן כמה אתה? אני רוצה את הקטנים. לא? הכי קטנים. איזה קנה הוא? מי שמה? הוא לא קנה, תן לו. אתה קנית, אתה לא יכול לשתף. הנה, הוא לא קנה. טוב, נציסטה. חבר'ה, לפני ש... חבר'ה, אלון, שלא תאכזב. חבר'ה, אני רוצה שתבינו מה היה פה היום. יש פה המון עשרות של אנשים שכבר לא נמצאים פה, הלכו הביתה. זה היה המפגש הכי גדול בשלוש שנים האחרונות באתר אקווריום, מעל 120 אנשים. סדר גודל של כנס. אני מודה לכולם שבאתם. אני מודה לבעלי החנות, למנהל החנות אלון. אנחנו יוצאים לשישי שבת, ניפגש במפגש הבא. תודה רבה שבאתם עכשיו. יאללה. מי שזוכה מקבל זיכוי של 1,500 שקל לקנייה בחנות. זה לך שאני אזכה, אין כפל זכייה כמובן, המבצעים זה מחירי מדף, ויש 500 שקל על דגים ו1,000 שקל על ציודים של ניו ארה, מייקרובליף ויין. כל הכבוד, מי זכה? יש! שלמה 50, איפה שלמה 50? לא בעל המנחוס, הוא לא בעל. מה זה? אל תשאל, הוא איבד את הכובע. זה מספר 244. יאללה, קדימה. יש, אני! לא. הנה, זה הוא זכה עם 100 פתקים. הסטטיסטיקה עבדה לטובתך. חבר'ה, כפיים! רגע, אנחנו נעשה עוד פרס. פרס תנחומים. אנחנו ניתן זיכוי של דגים. הלאה, עוד פעם הוא לוקח. 400 שקל. שלב שני. אין כפל זוכים. אין כפל זוכים, הוא לא יכול לקחת פרס שני. 400 שקל דגים. להתפלל! 294. אין, לא אוכל. תגיד לי אם אתה חוסך לי את הזמן. אתה מרתיק הפוך. לא, זה יש פה 294? אין. שלא... עוד דקה אחת. לבדוק. כולם כבר בדקו. פעם ראשונה, פעם שנייה. כולם בדקו? כן, מה, כמה זמן זה לבדוק? תקשיב טוב, ענקתם אותם. רגע. בתי זיקוק. אם לא יימצא 294? רגע, כולם השתקו. אין, לאף אחד. אם העד הם מוצאים את זה. יש פה מישהו שחוזר לקריות? כן. אתה באת עם אוטו? כן? יש לי אבל איציק בא איתי. לא משנה, יש לו... לא, אני מסחרי, אין לי, אני אוהב איציק. אז רני, אתה יש לך מקום. אם איציק בא איתו, אז יש לך מקום. אתה על 299, אתה מאוד קרוב. אתה עוד... קרוב, אבל לא נספיק. לא. קרוב זה לא מספיק. זה לא נחשב. כמעט זה לא נחשב. גם אני הייתי כמעט. למה קנית הרבה? למה? אתה רואה? אני מסתכל.
הסטטיסטיקה לטובתך, מה קורה פה? תן לו שמעון פרס, אתה אמור לזכור. תן לו פרס אחרי. היית תן לי שם על דף אחד. תן לו גופי, תעשה לי טוב. יאללה. תוצאים מלמטה? המספרים הקטנים, לא, כל הבניים. זה עוד לא היה לנו. צריך לראות את המספרים גם. 268. למה הכל 200? הכל 200, מה זה זה? יש לנו זוכה. יאללה. אז אתה זכית ב-1,500 שקל. רגע, תצלם אותם. ואתה זכית ב-400 שקל. נגמר? זהו, נגמר ההגרלה. נגמר ההגרלה, זהו. אין מקום שלישי?